תשימו לב מה קרה לי מהריתוך, זה התעוות, אוקיי? לכן כשמרתחים בצד אחד ובצד השני לא מרתחים, בקיצור רק ברצף בצד אחד זה מתעקם. אתם רואים? במקרה שלי אני כל עוד זה חם אני אתן פה כמה מכות עם פטיש, 5 קילו, זה לא דרמטי עבורי, לעבודות אחרות זה יכול להיות דרמטי, אוקיי? עכשיו הפכתי את זה לכיוון הראשוני כמו בסרטון הקודם ואני ארתך על זה עם 3.25, אוקיי, ופשוט אני רוצה ריתוך יותר רחב מה2.5. טוב, הלכתי להביא אלקטרודה 3.25, יכול להיות שיהיה כתוב על הקופסה גם 3.2, זה אותו דבר. אני מרגיש שהאלקטרודה לחה מהגשם, אוקיי, והאלקטרודה הזאת יבשה יחסית. אלקטרודה רטובה היא לא אלקטרודה תקינה. שוב, במקרה שלי זה לא דרמטי, זה לא קריטי, אני אשתמש בזה. שימו לב את ההבדלים בעובי. זה 2.5, זה 3.25. המידות הן של החלק הפנימי ללא הציפוי. על מנת לרתך טוב, צריך פה ניקיון, שיוף קל, בגלל שזה אין בזה באמת שלקה, ואת הדברים, את הקנטים האלה, עם אבן, השחזה, צריך למחוק אותם. ואז אתם תראו שהריתוחים יותר יציבים, כי כשהריתוח נכנס לכאן, הוא לא נכנס טוב, ואז לא נוצר רצף. אני אראה חלק קטן איך אני עושה את זה, לא את כל החלק, כי עבורי זה לא משמעותי. אתם רואים את החלק הזה, שייפתי את זה, אתם רואים, זה מין אגן כזה. זה במיוחד קריטי לאלקטרודות מסוג 60-13. שהאגן הזה יתמלא יפה ואז אתם מזיזים אלקטרודה והיא מחליקה כמו דבש שמחליק על הצנצנת, אוקיי? זה במקרה הזה זה לא קריטי עבורי, אני עושה את זה עם 60-10, אין פה אסתטיקה, אין פה עומסים עמוסים רציניים, אני לא מתייחס לזה, אין לי זמן לזה. טוב, באופן העקרוני אני לא מתכוון להשקיע בזה יותר מדי. איך שריתחתי, אני אסביר פה זה כי זה מאוד חשוב. אם לא נוח לכם איך שאתם יושבים בריתוך, הריתוחים שלכם לא יצאו טוב. אני ישבתי ועשיתי זווית כזאת, את הפעולות האלה בחפיפה, כשהציפוי רק הציפוי נגע על הברזל, וככל ששייפתם חלק יותר זה יצוף לכם, זה מחליק וום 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 בעדינות. אם אין רצף, הריתוך שלכם לא שווה. אני תכף אשייף את זה. זה מה שיצא לי. מי שלא מבין בריתוכים ולא יודע שהשתמשתי ב-60-10, הוא יגיד שהריתוך לא איכותי, שזה לא נכון. 60-13, הריתוך יהיה הרבה יותר נוצץ, יותר שייני. אני לא נכנס לזה. אתם רואים, זה הפיח. בגדול זה נקרא שורש. בריתוכים כבדים, על זה עושים את ה-60-13, שנותן את השייני הנוצץ ומה שאתם רגילים כאילו לראות בכל סרטון, אוקיי? אני לא אמשיך יותר מכאן, כאן אני עוצר גם בצד השני וניפגש בשיעור הבא.